פיצה משפחתית, חצי פטריות, חצי תותים. תותים? נו טוב שיהיה תותים, אני מבינה בדברים האלה. מי את? את מחכה לביקור החסידה, לא? אז באתי להזמין אותך לקורסים ללידה ולהורות של לאומית. ללא תשלום. ללא תשלום? נסתדר לך גם הנחת סליב. אמרת שזה ללא תשלום. אשנו, את מתקטננית. לקוחות לאומית, בואו לקורס הכנה ללידה ולקורס ליווי התפתחותי במגוון מרכזים רפואיים ללא תשלום. הרשמו עכשיו. קרואה לה, יחמירי. אפשר תמונה? בטח. תודה.